אז מה קורה חברים, והיום אני אבדוק עם עצמי, או יותר נכון איתכם, את העדכון של יום גאווה, או איך שלא תקראו לזה, אני פשוט אקרא לזה גאווה, בסדר? אז יאללה, בואו נתחיל בעדכון, בואו נתחיל בקוסמטיקס. אוקיי, אז יש פה כל מיני דברים של גאווה, כזה, וזה לא ידוע. כן, יש פה כזה של פור, בכל מקום יש כזה, מה שהיה ביום אהבה. זה די מגניב, בא לי לשמוע, שמעתי מליל עניין. אני יחסית בחדר קטן עם מלא דברים. וואלה, אז אני אלך פה קצת בזהירות בשביל לא לדפוק פה דברים. מה לה, זה סיגמה, זה האמת לא כזה טוב. ציפורניים. אז בואו אני אקח פה את כל הדברים שבא לי לבדוק ונתראה במראה. אוקיי, אז אולי חלק מהדברים אני אצנזר פה בשביל שלא יחסמו אותי, בשביל שלא ידווחו עליי, כי זה משהו לא טוב. אז מה שיש פה זה כזה רובה. יש פה גם כזה. אם זה לא היה של גאווה, אז הייתי לוקחת את זה אם זה לא היה של גאווה. כזה, עושה לבבות של גאווה. לא עובד, כי כבר בדקתי את זה. ציפורניים. אז אוקיי. בכל כניסה לכל מפה יש כזה, מה שהיה ביום אהבה, אוקיי? ואני אראה לכם מה יש עוד דברים בחנות. יש כזה, שזה מה שיש לבד. אז יש פה כאלה, יש פה גם כזאת בובה, וכל מיני שאין לי חשק כרגע לבדוק. ופור, יש פה פור. בא לי לבדוק. אז פור נראה ככה, זה לא היה כל כך מתאים לי. זה החדש של האריה, דווקא נראה חרה, לא כזה. אז בואו נמשיך לפורסט. אז מה שכן, בבית העץ, לא בשמה. קיצר, מכל מה שעשוי פה מעץ, פשוט צבעו את זה. וזה עכשיו נראה כמו של גאווה. וגם הוסיפו פה שני טרמפולינות. וזה, יש את זה לכניסה, כמעט לכל דבר. ליד החנות, ליד הלוח, ליד הטרמפולינה. ואני אראה לכם עכשיו את הטרמפולינה. וזה הדבר הזה שהיה גם ביום האישה או יום אהבה. יש את זה גם את זה, יש גם את מה שהיה את זה ביום אהבה, יש את זה בכל כניסה לכל מפה. אז שמה בואו אני קצת יקפוץ פה. פה גם צבעו את זה ועשו כאלה זוהרים, וגם פה הוסיפו את זה, ויש פה נרות, הם כלום לא עושים. בואו נמשיך לביץ'. אז גם פה בכניסה הוסיפו את זה כרגיל, וגם יש פה טרמפולינה. יש פה גם טרמפולינות, ושם החליפו שם את הדברים האלה, את המטריות מים. הוסיפו פה טרמפה קטנה, בואו אני אעבור את זה. אוקיי, אז בא לי לעשות את זה. אני אשים טיימר. אוקיי, אז עברתי על זה. עכשיו גם את הדברים האלה פה, את הדברים האלה גם שינו.
אז בואו נמשיך למאונטנס. ושכחתי להגיד ששינו פה את הדברים האלה. סוף סוף שינו את זה לאיך שזה היה. לא פה! בדיוק שימי עבר פה לידי, וגם כן יש לו גם את הדבר הזה שהיה בחנות. שימי, אתה לא סיגמה, ביי. אוקיי, ממשיכים אז למאונטנס כמו שאמרתי. אז בדרך למאונטנס אתם תראו גם את זה. משהו בשביל... טוב, בואו נמשיך. זה אם עושים צמיד, אם עושים חברות בצמיד עם מישהו, זה עושה פה כאלה כפות ידיים. אז פה יש כזה אחד קצר, ופה שמה זה כל זה נמשך לשמה. אז בואו נראה עד כמה מהר אני אצליח לעבור את זה. הצלחתי לעבור את זה יחסית מהר, ובא לי להראות לכם את כל הטרמפה שיש פה. זה קשה. אתמול עשיתי תחרות עם מישהו בטרמפה פה, ואתה יודע, לא בא לי לעוף לשם. כן, אתמול עשיתי פה תחרות עם מישהו, עם חבר שלי, אפשר להגיד. לא, נו די. אוקיי, אז עברתי פה את כל הטרמפה מאחורה, זה קשה. אז אוקיי, מתחילים. מעניין כמה שניות שהצלחתי לעבור את זה. אז אוקיי, עכשיו נעבור נגיד אולי לקניונס, למה לא? אז גם פה כמו שאתם רואים הוסיפו את זה, וגם פה החליפו את הדברים האלה, ופה בכניסה גם לזה יש, וגם פה לכניסה לנוף הבכוער הזה, וגם פה החליפו את הקרשים. וכן, בואו נראה מה עוד שינו פה. כלום לא שינו פה, רק הוסיפו פה טרמפולינה וזהו. בואו ננסה בינתיים לעשות את הבאג. אז לא הצלחתי, וזה די עצוב לפעם הראשונה. אז בואו נעלה למעלה ונבדוק את קייבס. כן, לא הייתי רוצה לבדוק את קייבס, אבל זאת המפה האחרונה שנשארה לנו נראה לי. אבל יש לנו גם את הביצה, אבל היא עכשיו קייבס אחר. פה זה קצת קריפי. זה קריפי פה קצת, אבל גם פה הוסיפו את זה. אוקיי, בואו נלך לבדוק. אוקיי, אז בואו נראה מה החליפו פה. כרגיל גם פה הוסיפו את זה. איך החליפו פה קריסטלים לתכלת נראה לי? הנה כן, חלק החליפו פה. הנה בד. לא רציתי ליפול, אבל בסדר, לתפוס את בד וגם פה. אז הנה בד, הנה הבד שלנו. לא, הנה הבד שלנו התומך בגאווה. אז כן, בוא ניפגש במראה. אז חברים, אני שכחתי לבדוק את קלאוד, אז בואו נבדוק את קלאוד. אוקיי, בוא, טוב. כן. אז יש פה טרמפולינה שהיא שתי טרמפולינות. בוא תסגמה. כן. ראיתי שגם יש פה כזה טרמפה כזאת שיש בביץ' מאפ הנה כן, זה שמה. אני אשים על הילוך מהיר. יש גליץ' ללכת לטוריאל. נו.
שמע, אני אשים על הילוך מהיר בשביל שאני יעלה לשם. אז אני אשים על הילוך מהיר יחסית מהיר. למעלה בשמיים יש לנו בית. נו, חכה. אוקיי. לא. קיצר, האינטרנט שלי נדפק, אז חכו רגע, האינטרנט שלי פשוט נדפק. זה הולך להיות יחסית מהיר. אוקיי. זה נראה לי יותר קשה מאשר מה שיש קיצר, אז התנתק לי האינטרנט, אז רגע. אוקיי, אז חזרתי מקייבס, בביצה אין כל כך מה לבדוק, אז יאללה ביי חברים, קופים מה שאתם לא תהיו, אז יאללה ביי. אז בקלאוד נדפק לי האינטרנט וזה די עצוב, באתי להגיד לכם גיאת. אז יאללה ביי, בומבוקלטים, בומבוקלט!